נו, בכל זאת יש אלוהים, כך חשבתי לעצמי. כי איך יכול להיות שבעוד שאני מתכונן לשיעור על המולטיברסיטה, על ריבוי התחומים באקדמיה ועל גיוון הנורמות של מחקר ופרסום באקדמיה, ובכן, איך יכול להיות שעוד שאני מהרהר בעניין, הטלפון החכם שלי מביא לי ידיעה עדכנית על נורמות הפרסום הנבדלות בפילוסופיה, מדעי הרוח והחברה והמדעים. בטוח שאלוהים קרא את המחשבות שלי, או את הסילבוס לשבוע הבא. והוא הציע. מה נראה לכם שאלוהים קורא את הסילבוס שלי עם כל הכבוד שזה היה נותן לי? אני חושד שזה בעצם האלגוריתם. גוגל, לא אלוהים. מכניקה דיגיטלית, לא זקן ארוך, לא עד ברכיים בכל מקרה. הגוגלית שלחה לי מאמר חדש לקרוא, בלוג, מהפילוסופים. על כתיבה משותפת של מאמרים בפילוסופיה ב-120 השנים האחרונות. יש מקרים של כתיבה משותפת, אומרים המחברים, ומצביעים על ברטרנד ראסל ואלפרד נורת' וייטהד, שחיברו יחדיו את הפרינציפיה המתמטיקה. אבל ככלל, הם אומרים, הפילוסופיה הייתה זירה של כותבים יחידים. שיתופי פעולה בפרסום הם נדירים. פילוסופים, הם אומרים, העדיפו לכתוב זה כנגד זה, לא זה עם זה. והפיזיקאים, כותבים מחברי הבלוג, מדגימים אפשרות אחרת. לא כותבים לבד, never ever, כי מדע גדול מחייב שיתופי פעולה. הפיזיקאים הם לא ghost riders. וכדאי, כך מסכמים המחברים, שגם הפילוסופים ילמדו לכתוב יחדיו. העניין הזה תורד את קהילת הפילוסופים מזה זמן, מסתבר. אנחנו חושבים שהפילוסופיה צריכה לשנות את האתוס שלה, כתבו מתיה שמורווק ופיטר ווסט בבלוג משותף קודם יותר. יש להחליף את האתוס של הגאון הבודד ולעודד כתיבה משותפת, קבעו, תוך שהם מרפררים לאחור את הטענה בדבר האתוס של הגאון הבודד וייחודו בנוף האקדמי. טוב, זה לא ממש ייחודי, מדעי הרוח בכללם נוטים לכיוון הבדידות המזערת. אבל הפילוסופיה כנראה מסמנת את הקצה האמפירי של הכותב הבודד. מיד תראו כמה גרפים להמחשת הטענה. אבל הנה זה מתחולל מהפך לנגד עינינו. כך כותב מחבר הבלוג מהשבוע שעבר, ג'סטין ויינברג, הקישור לבלוג שלו בפרטים למטה. ניתוח נתונים של מאגר המאמרים בפילוסופיה מראה כי בעשור האחרון יש דפוס שדומה להתפרצות קורונה. תראו את הגרף שלצידי. מספר המאמרים עם שניים או יותר מחברים, אל תתלהבו מה יותר מחברים. רגע. ובכן, השיעור של מאמרים משותפים בפילוסופיה קפץ מ-7% בלבד לפני כ-100 שנים ל-30% מכלל הפרסומים מאז שנת 2000. כשנבררו רק כתבי העת האיכותיים, אחוז הפרסומים המשותפים עלה ב-100 השנים האחרונות מ-5% ל-17. כפי שמראה הגרף מימיני, מדובר בקפיצה דרמטית. משהו אכן קורה בפילוסופיה בזמן האחרון. יש יותר שיתופי פעולה במחקר, כנראה יש יותר פרסומים משותפים. זו העובדה. האתוס של הגאון הבודד שכותב לבדו בשעות הלילה, ובכן, כנראה שהוא מתכרסם מעט. כך או כך, כנראה שישנם תחומים בפילוסופיה שמאפשרים שיתופי פעולה פוריים. גם בין פילוסופים לבין עצמם, אך גם מעבר לגבולות הדיסציפלינה. חישבו על חקר הפיזיקה, למשל, או הנוירוביולוגיה של המוח וההכרה. בכל מקרה צריך שם פילוסופים. הממצא הכללי מצריך בחינה מעמיקה באיזה תחומים בפילוסופיה משתפים פעולה. בחינה מעמיקה אחרת מלמדת שאכן הפילוסופיה נמצאת בקצה טווח הכתיבה המשותפת, בקצה הנמוך. שוב, תתבוננו בגרף שלצידי. בפיזיקה מספר המחברים הממוצע בפרסום עומד על 12, כשהפיזיקה ללא ספק נמצאת בקוטב הקיצון וללא דיסציפלינה אחות וריאה. אחריה ניצבות הביולוגיה והרפואה עם כ6 מחברים בממוצע, והזנב הולך ומתפשט וקצהו המקשקש לבדו ניצבות הפילוסופיה, מדעי הדת, מדעי התרבות ולימודי הכתיבה. מדעי החברה ניצבים בתווך עם כלכלה וחינוך למשל, עם 2 מחברים פר פרסום בממוצע. הגרף האחרון שאבקש להראות לכם הוא ממקור קודם יותר בשלשלת הבלוגים בעניין.
במאמר מ-2017, מראה ג'סטין ויינברג בהומור, שכתבי העת השונים במדע נבדלים גם הם במספר המחברים הממוצע במאמרים, אותם הם פרסמו. בספרות ופילוסופיה מראה הגרף כתבי העת הם של זאבים בודדים. לכלכלנים הוא מראה יש בעיות בביטחון, לפתוח באחרים, מספר מחברים שותפים, מוגבל. אחר כך מופיעים כתבי עת בסוציולוגיה ובאנתרופולוגיה, שם מסביר ויינברג, שיתוף הפעולה הוא פוליטי ביסודו. לא נכון, מה פתאום ויינברג? אחר כך מתדרגים כתבי עת תחומיים, כמו גיאופיזיקה, שבהם כתיבה משותפת משולה לבישול בסיר השטן. ועוד גרוע מזה באימונולוגיה, שאפילו המנקות בחדרים נכנסות לרשימת המחברים, ולבסוף, בפיזיקה של אנרגיות גבוהות ופיזיקה של חלקיקים, מדוע בכלל לכתוב את שמות מאות המחברים? תכתבו חלקיקים זערוריים, וזהו. אז זהו, די לאמפיריקה. יכולתם להתרשם עד כמה שונות הן הנורמות של פרסום באקדמיה. אין שום דבר משותף בנורמות של הפילוסופיה והפיזיקה. נורמות המחקר שונות, עלויות המחקר שונות, ההתארגנות למחקר שונה, ההנחיה של תלמידים מתקדמים שונה, אפילו המעבדה שונה. מה, אין מעבדה בפילוסופיה בדרך כלל? נו, אני צריך לומר עוד משהו. ואם אין לך כמעט דבר משותף בין הדיסציפלינות, כי אז מה הופך אוניברסיטה לאוניברסיטה? מה, הבירוקרטיה המשותפת? בניין ההנהלה המשותף? הלו, איך יכול נשיא מתמטיקאי להבין את כללי המשחק בפילוסופיה או בלימודי תרבות? וכיצד יכול רקטור מכלכלה להבין את הנעשה בעולם המעבדות, במדעי הרפואה? האם הפערים העצומים שתוארו כאן, ובשיחה נוספת שמקושרת בסיום על המולטיברסיטה, ובכן, האם הפערים הללו הם שעומדים ביסוד האוטונומיה המקצועית הגבוהה של הפקולטות והמחלקות? האם בגלל הפערים הללו אין בעצם דיון בין מחלקתי? האם הייחודיות הדיסציפלינרית הזו היא שמנתקת בין מחלקות ובין פקולטות? זה מזכיר לי, פעם היה לי חבר קרוב במחלקה לכלכלה, הצעתי לו להגיש הצעת מחקר בצוותא. כתבתי דראפט ראשון טיוטה. מה זה כל הפילוסופיה הזאת? הוא שאל אותי. למה צריך כל כך הרבה מילים? תכתוב כמה נוסחאות וזהו. ככה הסביר לי. כך השתברו מסורות המחקר שלנו. אני הסוציולוג עם הנטיות התיאורטיות של הסוציולוגיה, והוא עם הנטיות המתמטיות של הכלכלה. מה? לא, לא ג'וש אנגריסט. אבנר. בכל מקרה, אני משאיר אתכם עם הממצאים, עם הכישורים והשאלות. תורכם לחשוב, תורכם לכתוב. איכן נתקלתם בהבדלים דיסציפלינריים? למה הם גרמו? איך נעשים שיתופי פעולה אינטר-דיסציפלינריים? מה המסגרות הארגוניות שנחוץ לקיים כדי לתמוך במסגרות כאלה? אז זהו, אלגוריתמית חביבה, אם זה כאן ארוך למחשבה, אם תמשיכי להביא לי מאמרים מעניינים. אני לא מספיק לקרוא הכל, מודה, ואני מרגיש כמו הכלב שרץ אחרי זנבו, עכשיו גם היה ISF וכל זה. אבל זה טוב לכושר. תמשיכי אלגוריתמית, תשלחי לי מאמרים. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.